הגאון רבי יצחק בר חניניה, זכר צדיק לברכה, מספר שפעם אחת עשה יום כיפור בבית הכנסת בפריז. וראה שם דבר מוזר מאוד. גמרו תפילת שחרית מוסף, נשאר חצי שעה עד מנחה. אמר להם הרב של בית הכנסת, בואו ניכנס לחדר האוכל. חדר האוכל. יום כיפור חדר האוכל. כולם הכניסו. שולחנות ערוכים בכל טוב. יש בהם אוכל, יש בהם פירות, יש בהם לחם, יש בהם הכל. ועמד הרב, אמר להם, יש לנו כאן כל טוב שבעולם. ואנחנו מוכנים לאכול. אבל התורה סוגתה עלינו. יענו את נפשותיכם. אנחנו נפרדים מהשולחן הזה בשמחה רבה, בעין טובה. אנחנו מקיימים את המצווה הזו. אמר, אני התפלאתי, לא ראיתי דבר כזה בשום מקום. ללכת, להסתכל על האוכל בעיניים תאבות לאכול, ואתה אומר ברגע האחרון, לא, לא אסור לאכול. אסור לאכול, שמחים שאסור לאכול. יש מקור לזה לגמרא בשבת קט"ו. שם כותבים, שם בזמן הגמרא, הם עושים קמיבת ירק. הנשים לוקחות את הירקות המיועדים בשביל אכילת מוצאי כיפור, תולשים מהם את הירקות המותשים, את הדברים הלא טובים, משאירים רק האוכל שראוי לאכילה. למה עושים את זה? משום עגמת נפש. זה עגמת נפש. כי תתעגם נפשם. רואים ירקות טריים ולא אוכלים מהם. משמע שיש ענה בדבר הזה. עקיים וטענות המשותיכם שהנפש מטענה. אם אדם נוסע במקום שאין לו מה לאכול, אין לו מה לאכול. אבל כאשר נוסע במקום שיש מה לאכול, הוא מונע את עצמו. ולא אוכל, זה שכר כפול, שכר כפליים. ונבשרו אותנו בשורה טובה. אתמול סילמו את המעדר הראשון שהתחיל לעבוד בשדות של שומר שמיטה. ואני כל השנה כולנו עבדנו, עכשיו המעדר בכבוד, בינה. ויותר מזה, היהודי אחד שמגדל תמרים, אמר, אני לא ידעתי לא שמיטה ולא שום דבר. השנה הזאת השפיעו עליי. אמרו החקלאים, תשמע, שמור שמיטה. קבלתי, שמרתי את שמיטה, לא נגעתי באילן בשום דבר. יש אילנות תמרים, לא נגעתי בהם חוס, מהשקעה, במידה מסומסמת. מה שאמרו לו, מותר, מותר, זה הכל. ואחד לא חרשתי, לא זרעתי, לא עשיתי שום דבר. שאני ככה מסתכל בחבוק ידיים על התמרים שלי. אתם יודעים מה הביאו לי התמרים בשנה? תמרים כפולים, כפולים. וזה כפולים, נראה אותם לכולם, זה דברים של שמיטה. זה מה שאומרים בתפילה. תשש כוחנו מסרות, תשש ראשי דיבות, תמרים של שמיטה. תשש כוחנו, בלי זריעה, בלי חרישה, בלי חסרה, בלי כסף, ומקבלים כמה גרושים מהממשלה. ברוך הוא אמר, תשש כוחכם מסרות, תנחם כוח כפלי כפליים. בזכות שומרי השמיטה השנה, שברך עליך עלינו. שפע עד בלי די, אין לנו חיים טובים, חיים ארוכים, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חנוס עצמות. הנה ראינו כמה ניסים שקרו השבוע הזה. מוצאי שבת ליל, ערב ראש השנה, בכותל המערבי באו אלפים, אולי רבבות, כותל המערבי. כולם מסודרים בים, בקשים סליחה, סליחה, אדוני סליחות, ובוחין לבבות. ברוך הוא בוחן את הלב שלהם, שהתכוונו לשם שמיים, לא התכוונו לשם פוליטיקה. ולכן נתן להם שתי ברכות. ברכה ראשונה שבאו רשעים, רסו, לזרוק עלינו טילים בתחנת רכבת. והנה, מהשמיים, הרכבת לא עבדה. בימי החגים, והם לא יודעים, טוב שהם לא יודעים, שיש הרבה בחושך שלהם. אז לא קראנו נוקלו. ודבר שני, תפסנו בעזרת השם כמה מחבלים, בוקשים, בוקשים ומיוקשים, תפסנו אותם, וחיסלנו אותם.
הדבר השלישי, שיהיה עוד משהו. מה הדבר השלישי? זהו, נעשו 25,000 יהודים לאומן. לא לאמר ישראל, מכל העולם, אומן זה אומן. אומן, אומן ראש שנה. לך הרע ליעקב, חזו עם הישראל, הרע ראשי תיבות, אומן ראש שנה. חשבו שם הגויים, עשו את הנורא, זאת הארורה, איראן, נתנה לרוסיה כמה טילים, לזרוק על אלה שבאים לאומן. רוסיה כלפי חורסי, אוהבת אותנו, אבל לא בדיוק, לא בדיוק. כשהטילים מאיראן, אני לא עשיתי כלום. לא, אין שאני אדבר עבירה, איראן נתנה לי. אבל בסוף מה קרה? לא קרה כלום. כל הנושאים לאומן, נעשו בשלום ויחזרו לשלום. אז כן, שם תברך, יברך תעמו בשלום. אמן כנראה.